אורייט, אהלן, אהלן, איזה כיף שבאת, איזה כיף, איזה כיף, כיף שכולם פה. וואו, אנחנו, הולך להיות לנו פה משהו כל כך מיוחד ומדהים, שאני מתרגש רק מלחשוב על זה. אנחנו הולכים לחקור פה את המיניות כמו שלדעתי לא נעשה בעבר. הרבה הרבה מעבר אתם יודעים, למולטי אורגזמיות, שנדבר על זה המון, על המולטי אורגזמיות ועל כל הרעיון של השפיכה, אבל יש גם עוד כל כך הרבה דברים לדבר עליהם כשאנחנו מדברים על מיניות גברית, ואני חוקר את זה כל כך הרבה שנים שפשוט, ובסופו של דבר נעבור על הכל, על כל הדברים, וגם על הרמה של התודעה, ואיך לעבוד איתה, ואיך לשלוט עליה, ואיך לשלוט בפיזיות, ואיך לחקור בפיזיות, ומלא מלא מלא דברים. גם אם יש פה אנשים שכבר הם מאוד מנוסים והרבה שנים במולטי אורגזמיות ובדברים, אני עדיין יהיה מלא דברים גם בשבילכם, בשביל כולם, כי באמת יש כל כך הרבה מה לחקור בהקשר הזה, ופשוט זה פשוט נפלא, ממש ממש ממש, שזה מה שאנחנו עושים כאן, שזה מה שאנחנו עושים כאן. אז תראו, מה חשבתי, מה בשיעור הראשון, מה לדבר? קודם כל, בואו באמת אולי נתחיל רגע מהסוף. זה דרך, כאילו אין פה קסמים, אין קסמים. אתם יודעים, עשיתי גם אני כל מיני קורסים, בוא בשלושה שבועות, בחמישה שבועות, תהיה ככה, תהיה אלוף העולם. זה לא עובד, זה לא עובד, זה לא כמו מחנה אימונים כזה שתוכסים ידע, זה משהו שצריך, זה משהו תהליכי. ובגלל זה גם בחרתי לעשות את זה ככה, כמו שאנחנו עושים פעם בשבוע, שיעור קצר. אבל כבר אני מראש אומר, זה מצריך תרגול וזה מצריך דרך. ופשוט בוא ניקח את הזמן ונעשה את זה, נעשה את זה כמו שצריך, כל פעם קצת, עוד. אתם מצד אחד תראו שזה לוקח זמן הדבר, מצד שני, מבחינתי כל שבוע אתם אמורים לגלות משהו חדש ולהתפתח ולהיות יותר טובים ממה שהייתם, ולפתוח לכם עוד דרכי פעולה ואפשרויות. ובאמת זה כאילו, אנחנו נחקור את זה עם עצמנו, ואז אפשר לעשות את זה בזוג, בשלשות, מה שתרצו. אבל קודם כל, אני באמת חושב שקודם כל יש עניין של להבין אנחנו, כן? לעשות את העבודה. כמו שבטאי-צ'י עושים את הקאטה, עושים לבד, ואז גם יש עבודת זוגות. אחרי שהבנו בעצמנו משהו, אז גם הולכים לחפש החוצה. וזה גם אחד מהדברים שמבחינתי מאוד חשובים שנדבר עליהם, של להרגיש עם זה בסדר ושהכל טוב, הכל טוב, אנחנו חוקרים, אנחנו מהנגים את עצמנו, זה הדבר, לשם זה נועדנו, כן? לשם זה נועד. אז מגניב, אז בעצם שוב היום, אז במה מתחילים? אז חשבתי בתור התחלה כזה להתחיל במשהו בסיסי, שנסביר קצת ונבין את הרעיון של האורגזמה הגברית. וככה קצת שנבין אותה, נתחיל לחקור את זה. זה יהיה בסופו של דבר גם הבסיס, או בתחילתו של דבר הבסיס גם למולטי אורגזמיות ולשליטה. וככה בתור התחלה בסיס. אז שוב, שיעור בסיסי. בהמשך אנחנו נקרא פה, ניקח נושאים ונפרוט אותם ונחלק אותם, אבל שוב משהו כללי. אז בכללי, בוא נגיד, הדבר הכי בסיסי, שאם אתם עוד לא יודעים את זה, אז הנה זה הזמן. אורגזמה ושפיכה זה שני דברים שונים. זה נכון שרוב הפעמים חווינו את זה בחיים ביחד, ובהתרגשות של האורגזמה, או בהגעה לשיא הזה של האורגזמה, גם שפכנו, אבל זה בכלל לא צריך להיות ככה. מה זה לא צריך להיות ככה? ממש לא צריך להיות ככה. זאת אומרת, ברמה מסוימת אתם יכולים להחליט עם עצמכם אם ומתי תשפכו. בסדר? עכשיו, אני יודע גם, אתם יודעים, יש כאילו כל מיני פחדים כאלה, לא לשפוך, זה כאילו עכשיו, אני בטוח שרובכם חושבים שזה הדבר הכי טוב בחיים שלכם, השפיכה. כאילו זה השיא, ווואי, רק לשפוך. אבל אני רוצה להגיד לכם, לפחות מהניסיון שלי, יש
דברים הרבה הרבה יותר גדולים מלשפוך. ויש, והאורגזמות, כשלא שופכים, האורגזמות הופכות להיות יותר ויותר עוצמתיות, הן מתפתחות וגדלות ומתעצמות. ואני בחיים לא אבקש מכם לוותר על השפיכה. כן? זה ממש לא יהיה העניין. רק שתבינו, מבחינת הקונספט, כן? זה כאילו עכשיו שיש לכם קורקינט חשמלי, אתם נוסעים איתו לרכבת, לסופר, לא יודע מה. ועכשיו אני בא ואומר לכם, שמעו, יש משהו יותר טוב. תראו, יש כאן ג'יפ. יש כאן ג'יפ 4x4, נוסע בשטח, בכביש, מה שאתם רוצים, מהר, לאט, כל מה שאתם רוצים הוא יכול לעשות. אוקיי? אז בעצם זה לא שאני אומר לכם, תשמעו, ותרו על הקורקינט, יאללה, תחזרו ללכת ברגל. אני אומר לכם, אתם עכשיו עושים הקורקינט, יש לכם אפשרות לנסוע בג'יפ. אוקיי? והרעיון הוא גם שכשאני אמרתי שאני לא אגיד לכם לוותר על השפיכה, זה קודם כל כי אני לא אגיד לכם, כי אני יודע שיש אנשים שאוהבים את זה, ויאללה, עופו על זה. אבל בעצם אני מקווה שאתם תגיעו לחוות בעצמכם שאתם לא תמיד תרצו לשפוך, כי אתם תרצו להישאר מלאים באנרגיה, כי אתם תרצו שהעוצמה שלכם תישאר, כי תרצו שסשן של עוליינות יהיה עכשיו שעה, שעה וחצי, שעתיים, לאו דווקא, אתם יודעים, לאו דווקא משהו זה, ושאתם יוצאים מפוצצים באנרגיה ושמחים ומאושרים. אז זה הרעיון, כן? זה הרעיון. קודם כל להבין שזה שני דברים נפרדים, שני מנגנונים נפרדים, ואנחנו לא צריכים. אם יש פה בינינו אנשים שהם דתיים, אז בדיוק מבחינתי זה העניין של זרע לבטלה, של לא לשפוך זרע לבטלה. לא, אין, בגדול, שוב בגדול, אין צורך לשפוך בשביל להגיע לשיאים של עונג. אז זה בסיס. קודם כל חשוב להבין את זה. ככה נותן, ככה נותן קצת כיוון. עכשיו, הרעיון של האורגזמה, של האורגזמה שלנו, שוב, סליחה, של השפיכה. כן, או בוא נפריד, אורגזמה ושפיכה. אורגזמה זה בעצם כמו מין אוסף של תחושות שמרגישים בגוף. הרבה פעמים זה בקיבוצים. למרות שאפילו יש ברמות גבוהות אורגזמות שהן כמעט אפילו בלי קיבוץ, רק וואו, מין נוכחות כזאת, כאילו אנחנו בתוך איזו אורגזמה ענקית. אבל בגדול זה מדובר בקיבוצים שאנחנו רגילים להרגיש אותם למטה באזור של צ'רלי ושכל של ההרמונית שם, וכן, זה הרבה מהקיבוצים זה שוזה הרמונית ושרירים של רצפת האגן, אבל יש עוד מלא שרירים, והקיבוצים האלה גם יכולים להיות בכל הגוף. זאת אומרת שבעצם אורגזמה זה איזושהי תחושה של עונג ושל קיבוצים, של זרימה, שאנחנו מרגישים אותה, למעשה אנחנו יכולים להרגיש אותה בכל הגוף. בגלל זה גם יש הרבה שקוראים לה מולטי אורגזמיות full body orgasms, אבל אני מפריד כי אפשר גם לגמור, אפשר גם מולטי אורגזמיות גם בלי full body orgasm, ואפשר גם עם. וממש תחושה של שוב של עונג, של קיבוצים ושל משהו שלמעשה אנחנו כאילו רוצים כמו להתעטף בו ולהתמסר אליו. אוקיי? שפיכה זה מנגנון שבעצם שוב אנחנו יודעים הוא נועד כדי בגדול כדי להתרבות. אנחנו יודעים למה בעצם כאילו כל הדיבור הזה של לשפוך פחות, כי בעצם אנחנו יודעים שכן, ששפיכה קצת מחלישה אותנו, כן? מדברים על זה ברפואה סינית, מדברים על זה בפילוסופיה ההודית, של הפרנה ושל הג'ינג, שבעצם יש קצת מאבדים כוח חיים. שמו כל, בעצם אנחנו, זה הדור העתיד שלנו שם, אנחנו נותנים את הבס שלנו, מבחינת הזרע, כן? ואז כששופכים, אז יש זה, ואנחנו גם עוד פעמים מרגישים, וככל שאנחנו מתבגרים, אז גם עוד יותר מרגישים, שזה קצת גם מעייף וככה. אז בעצם השפיכה, איך היא קורית? השפיכה זה תוצאה שכאילו של איזשהו שיא, של דחיפה, שכמו איזו התפרצות, כן? זה כמו מנגנון כזה של איזון חוזר כזה, כמו התעצ'ות, כן? שמה זה התעצ'ות? יש ומתנצץ. אותו דבר זה האורגזמה, נכון? ממש כזה, כאילו אתם מרגישים פתאום רגע שאתם, כאילו זה גדול ממכם, וזה לוקח אתכם, נכון? ופו, אתם מתמסרים לזה וזה לא, כאילו בום, כמו, לא סתם בסורפתית קוראים לזה המוות הקטן. אבל זה לא ככה, אתם לא חייבים, זה לא חייב לקחת אתכם, אתם יכולים להיות שם בשליטה, זה יכול לעבור
דרככם. זה ממש יכול לעבור דרככם. וכאילו רק לענג אתכם בלי שזה נשפך. אז הרעיון שאנחנו רוצים להרגיש אותו, זה את העלייה הזאת זה גם ברמה הפיזית וגם ברמה כאילו המנטלית. ברמה הפיזית אנחנו מרגישים כאילו זה עולה ועולה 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 וזה וואו מתעצם, כן? עד שזה ברגע אחד זה פלופ, כאילו, כן? כאילו ממש כמעט כמו משפריץ דרכנו, כן? הדבר הזה. ואז זה הדבר. מהצד השני, מהצד נקרא לזה, לא יודע אם כל זה המנטלי, אבל יש כאילו תהיה של ההתרגשות. כן? ההתרגשות היא למעשה אחד הדברים שנדבר עליו המון, כי אני מרגיש שאצלנו הגברים זה משהו מאוד מאוד משמעותי. זה להבנתי אחד מהגורמים העיקריים גם לשפיכה מוקדמת. וההתרגשות זה כאילו החרמנות הזאת שעולה. יואו, אני חייב, אני חרמן, אני... כאילו, ממש, יש התרגשות. עכשיו, ההתרגשות הזאת היא משהו שגם אפשר לעבוד איתו, ואפשר... עכשיו, מה זה לעבוד איתו? אני הגעתי לדברים מטורפים, זה כאילו אפשר... זה ממש אורגזמה בפני עצמה ההתרגשות, כן? אפשר ממש, ממש להגיע לאורגזמות מטורפות, רק מההתרגשות הזאת, מהחרמנות. אבל אם ההתרגשות הזאת כאילו מגיעה לצ'רלי, גמרנו. זה כאילו בום, זה בשנייה זה יכול להסתיים. כי כאילו אנחנו מאבדים כאילו מאבדים את הכל, כן? אז בעצם, שוב, שני דברים שיובילו אותנו לשפוך, זה גם כאילו רמת כמו מין איזה עונג כזה מאוד גדולה בגוף שאנחנו כאילו כמו מתכווצים מולה, כן? או איזשהו וואה כזה, וההתרגשות. אז עכשיו, אז כאילו בעצם מה הפתרון? בעצם מה הפתרון? בגדול, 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 הרעיון הבסיסי של מוטי אורגזמיות זה להצליח לשחרר. בסדר? לשחרר. לשחרר, לשחרר, או להשתחרר, שזה כאילו שוב, כמו שאני אומר, זה כאילו התחושה באיזשהו מקום, כאילו זה עובר דרכי, ואני לא עושה את זה. זה יכול להגיע עד לרמה כזאת, תקשיבו טוב, תקשיבו טוב. גם מה שקוראים לזה נקודת העל חזור, שכל העולם מדבר, רק אל תגיעו לנקודת העל חזור, אל תגיעו לנקודת העל חזור. Beware of the no return, the point of no return, גם דרכה אפשר לעבור. גם דרכה אפשר לעבור ולהשתחרר, על הכל אנחנו נדבר. בקיצוץ, אז מה שבעצם יש לנו, אז אמרנו יש לנו גם אנחנו רוצים לשים לב, גם אנחנו רוצים לשים ל כאילו התרגשות הפיזית שלנו למקום הזה שאנחנו כאילו מתכווצים בו אל מול העונג, כן? ושוב אני אומר, ברמה מסוימת בגוף שהוא לגמרי משוחרר לא תהיה שפיכה, כן? בשביל שתהיה שפיכה צריך איזה משהו, איזה מין כותביות כזאת, איזה משהו שכאילו התנגד, שהוא התכווץ מול העונג הזה. ואם אתם מצליחים להגיע לרמה של שחרור, זה השמיים עם הגבול. אוקיי? אז זה דבר אחד, ששוב, אנחנו נתרגל אותו המון מכל מיני כיוונים. זה מצד אחד לא מאוד מורכב, מצד שני זה כן צריך להבין פה כל מיני דברים. ולשים לב לחרמנות, וכאילו לא לתת לה... להיות השליטה. שוב, בהמשך אנחנו נלמד איך לשלוט בה ולנתב אותה, אבל כרגע רק לא להיות לשליטה. אוקיי? אז זה הבסיס, זה הבסיס של הדבר. איך עושים את זה? בסדר? או איך עושים, או לחיופין, מה התרגיל שלכם? אני רוצה לבקש שקודם כל תשימו לב לדבר הזה. בזמן שאתם עם עצמכם ואתם נותנים, עושים מקצה, אז קודם כל תשימו לב, שוב, לשני דברים, גם לרמת העונג שעולה, כאילו לדבר הזה, כן? בדרך כלל מסתכלים על זה, נהוג לדבר על גרף, שכן מגיע מ-0 ל-100, כן? כשה-100 זה השפיכה. ואז כאילו יש ז'אנר במולטי אורגזמיות שאומר, תגיעו עד 80% של עונג, אל תעברו את ה-80%. כשעוברים את ה-80%, אתם כבר נכנסים לעולם שבו זה כאילו זה מציאות מאוד, אוף, כזה, כן?
הכוונה שזה, זה כבר מאוד, זה מאוד אג'י, כן? אתם הולכים על קצה ההר, זה כבר משם קל מאוד שיסחוף אתכם. כמובן שוב שיש גם אפשרויות להיות ב-99% ולשהות שם, אני מלא, מלא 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 התעסקתי עם זה, כן? זה גם אג'ינג ויש אפשרות, אבל בתור התחלה בואו נעשה את הדבר הזה. אז אתם נותנים מקצה ו... מרגישים את הזה, מחפשים להגיע לבין ה-60 ל-80 אחוז. וקודם כל לראות ששם גם יש מאוד נעים שם. כאילו, כן, אז כאילו, לא, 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 המרדף אחרי השפיכה הוא כשלעצמו אחד מהדברים הכי שמונעים ממכם את העונג. אז כאילו להיות שם, כאילו בקטע של להגיד, אני רגע שם, אני יכול לגמור בסוף, אבל רגע בוא נהיה פה. ולהיות, ולהרגיש, ולהרגיש מה אתם מרגישים בגוף, ולראות מה, לחפש להרגיש מה מתכווץ בגוף, כן? מה מתכווץ כשאתם באזור הזה של ה-80%, ומה, ואתם פתאום תרגישו, שוב, הרבה יהיה באזור של רצפת הגן, אולי בבטן, אפילו בחזה, תחפשו להרגיש מה מתכווץ. שוב, הדגש כרגע על רצפת הגן שם באזור הזה. ותחפשו לשחרר. מה שאתם מרגישים מתכווץ, תשחררו. עכשיו, אני יודע שלפעמים זה נורא מוזר. איך אתה מכווץ משהו שאתה בכלל קשה להגיע אליו? זה לא, לא תמיד ברור. אז הדרך הכי פשוטה לכווץ, זאת אומרת, לשחרר, זה קודם כל לכווץ יותר. כאילו, תראו, אם מישהו מחזיק ככה את היד, האגרוף, אתם אומרים לו, שחרר, והוא לא מבין, איך אני משחרר? איך אני משחרר? תגידו לו, קודם כל תכווץ חזק יותר את האגרוף, תכווץ, עכשיו תשחרר את מה שכיווצת. תכווץ. שחרר את מה שכיווצת. ועכשיו, אחרי שאתה משחרר את מה שכיווצת, תשחרר עוד קצת. ואז הוא מבין איך לשחרר. אז אותו דבר תחפשו באזור הגוף. כרגע שוב תתרכזו באזור התחתון. אז זה דבר אחד. לשים לב מה מתכווץ ולנסות לשחרר. לא לעבור את ה-80% כרגע. פשוט אם כן, קצת תניחו, תעשו איזו הפסקה קטנה או טיפה לשחרר. ועוד דבר ששימו לב לחרמנות. ותחפשו שהחרמנות שהיא לא שולטת עליכם, כן? אפשר להשתמש בה, אבל כרגע שהיא לא שולטת, שהיא לא נכנסת, וכאילו היא עכשיו הדבר, כן? כי שוב, אנחנו נדבר, כאילו כשזה, החרמנות מובילה, זה כאילו אנחנו מזהים את השכל, זה משהו אחר. אז זה הכיווניות שלנו, אוקיי? Very, very simple, very basic. שוב, אני חוזר אני חוזרת על משימה שלכם, כן? המשימה שלכם, קודם כל, להכניס קצת מודעות. לשים לב, אתם מתחילים לתת מקצה, תשימו לב מצד אחד לחרמנות שעולה, מצד אחד להתרגשות הפיזית שעולה, אוקיי? התרגשות פיזית של הקיבוץ. אתם יכולים לעלות עם זה, תעלו. בשלב מסוים, שוב, תנסו לא להגיע כרגע מעבר ל-80%, ותשימו לב, כשאתם שמה, מה כאילו, איפה המקומות שרוצים להתכווץ. פשוט להרגיש את זה בגוף, ובעדינות לנסות לשחרר. אורייט? עוד דבר חשוב, ברח לכם, מה שנקרא, כן? רציתם את ה-80 ופתאום זה, ברח, תעופו על עצמכם, תהנו מזה. יאללה, מחר יום חדש, מחרתיים יום חדש, כל החיים לפנינו, אנחנו בתרגול. זה חלק מהכיף, כן? של הדבר, כן? זה לא עכשיו צריך, זה לא מחנה אימונים כזה שאנחנו עכשיו, תוך שבועיים צריכים... להגיע למקסימום. למעשה זה דרך, הדרך היא כמעט ברמה מסוימת אינסופית. אני בעצמי ממש כמעט כל יום מגלה משהו חדש, בטח כל שבוע, כן? יש המון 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 מה לחקור ולגדול. Take it easy, תעשו את זה בכיף, בשמחה, ויאללה, אני מחכה כבר לפגש את השבוע הבא. יש לנו קבוצה בפייסבוק, שאתם יכולים שם לשאול שאלות, ופעם בחודש נעשה גם ממש מפגש לייב, שאתם תוכלו להיות שם אנונימיים, אבל לשאול שאלות וככה לדברים שעולים, ומתוך זה אולי גם נבחר במה להמשיך. וואו, אני באמת באמת מתרגש שאנחנו כאן ביחד, ויאללה, שיהיה לנו המון בהצלחה.